על מה מדובר? מדובר בעצם על כל מיני שטויות קטנות כאלה, אתה יודע, שעושים לך שמח על הלב, שעושים לכוח שלך טוב על הלב. זה יכול להיות סוכריות, זה יכול להיות מסטיקים טעימים, זה יכול להיות בכלל אוכל מתוק וטעים עובד טוב. מיני שוקולדים כאלה. הייתה חנות איטלקית טובה אחת שבה הייתי קונה בגדים לעצמי, וכשהייתי מגיע לשם, הבעל הבית תמיד היה יוצא עם כוס קפה כזה, או... מיסטר אלי, היה מגיע, נותן לי קפה טעים סוף הדרך, היה מביא גם קצת קוניה ככה על הדרך, והיינו יושבים, מדברים, אתה יודע, דברים קטנים כאלה שלא סתם באת לאיזה חנות לקנות בגדים, לא, מחכים לך שם, נותנים לך משהו מתוק, נותנים לך להרגיש טוב, על דברים כאלה אני מדבר. פעם כשהיה לי משרד ברמת החייל ברחוב הברזל, כל הלקוחות היו מגיעים לשם, והיה לנו שוקולדים, מרציפן מצופה בשוקולד, וטעים ברמות. היינו קונים אותם בסטוקים, והלקוחות היו פשוט אומרים לנו בכנות, חבר'ה, אנחנו מגיעים אליכם רק בגלל שאנחנו רוצים את השוקולדים האלה, תגידו איפה אתם קונים אותם. דברים קטנים, אבל עובדים, ומחזירים את הלקוח אלינו. בהרבה מאוד מסעדות אתה יכול לראות כזה דבר, אתה רק נכנס, כבר מביאים לך איזה כוסית קטנה עם איזה משקה טעים, איזה פרי שייק או משהו כזה, אתה תואם את זה, זה טעים, זה מתוק, וכמה זה עולה להם? גרושים, 10 אגורות, 5 אגורות, ממש שטויות, אבל אתה בגלל הג'סטה הזאת אתה כבר לא רוצה לעזוב את המסעדה, אתה אומר אוקיי, אני אשב, אני אתאם, אני אוכל וכו'. אם לא משהו מתוק, אז זה יכול להיות איזשהו מעשה שהלקוח יגיד וואו. למשל באחד המסעדות היפניות שאנחנו נכנסים לשם, יש שם איזה בחור. אתה נכנס למסעדה והוא פתאום מגיע עם קומקום כזה, עם אף ארוך, וככה נותנים לך כוסית, והוא ממרחק של איזה 3 או 4 מטר מוזג לך את התה ישר ל... לכוסית שלך, וזה מדהים, כאילו אתה אומר וואו. על כאלה דברים אני מדבר, כן? בגלל הוואו הזה אתה שוב חוזר לשם, אתה מביא את החברים שלך לשם וכו'. או למשל עוד דוגמה של אחד הלקוחות שלנו, אחד הסטודנטים של קורס הסטארט-אפ, יש לו חנות לפרחים. ומה שעשינו ב-14 לפברואר, בוולנטיינס דיי, קנינו פרפרים, זה 1,000 פרפרים, ובחנות של פרחים שחררנו אותם, כאשר היו שם המון אנשים. זה יצר אפקט כזה של וואו, שדיברו על זה גם בעיתונים, ברדיו וכו'. כאלה דברים קטנים שלא עולים לכם הרבה כסף, אבל מושכים את הלקוח לבוא אליכם לעסק, לבוא אליכם לחנות או לאתר. So, המשימה שלכם, לחשוב על כאלה דברים קטנים, למצוא רעיונות כאלה, לחפש באינטרנט או להסתכל על אנשים אחרים מה הם עושים, ולהטמיע כאלה דברים קטנים בעסק שלכם, לפחות פעם בחודש, פעם בחודשיים, לעשות איזה משהו שיגרום לקוחות להגיד וואו, או לקשור אותם אליך עם דברים מתוקים וטעימים. קדימה.